קושקוש הכלבלב נבח. הפ! והזמין אליו את 5 חבריו. היפופוטם, ציפור, פרפר, שועל וקרפר טיפונת ממוזה. לבריאות. שלום חברים, ברוכים הבאים. רוצים לשחק איתי מחבואים? כן, בוודאי, כולם התלהבו. מחבואים זה משחק שכולם אהבו. קושקוש הכלבלב עצם את עיניו וספר עד 10. זה ממש הרבה. ובינתיים חבריו חיפשו לעצמם מקום מוצלח להתחבא. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ו10. איפה מתחבאים כולם? בואו נחפש אותם.